ולנושא הבא, מיתוג, שיווק ותקשורת עם הציבור הם הדברים החשובים ביותר והמשפיעים ביותר על ערך המותג ושורת המחירות התחתונה. אנו בחדשות העסקים ניגע בכל פעם בתחום אחר, המהווה חלק מהמכלול שנקרא מרקום, Marketing Communication, או תקשורת שיווקית. היום נערך את איתן הרשקו, יועץ אסטרטגי לתקשורת ויושב ראש איגוד יועצי התקשורת ויחסי הציבור. אז שלום איתן, וקודם כל ברכות על המינוי החדש. שלום חניתה, תודה על הברכות. אז שאלה ראשונה, כיושב ראש האיגוד, איזה בשורה אתה מביא לאיגוד? איגוד יועצי התקשורת ויחסי הציבור בישראל קיים מזה 59 שנה. אוקיי. אני קיבלתי איגוד לידיים של הרבה אנשים טובים שבנו איגוד על מנת שייצג את כל מי שעוסק בתחום יחסי הציבור, הדוברות וההסברה בישראל. אני בהזדמנות זאת קורא לכל העוסקים בתחום, בואו והצטרפו לאיגוד. יש רוח חדשה ואנחנו מתכוונים לאגד את כל האיגודים הנוספים האחרים שקיימים, אם זה דוברי הרשויות המקומיות ואם זה פורום דוברי הממשלה. אני קורא להם כאן, מכאן, בחדשות העסקים, ואומר להם, בואו יצטרפו כולכם תחת קורת גג אחת. רק יחד נוכל למצב ולמתג את הענף שאנחנו עוסקים בו, והוא חשוב לנו, לכולנו כל כך. אז בעצם תביא אותי לשאלה הבאה, למה כדאי לי להצטרף לארגון? ומי אתה רוצה שיצטרף לארגון? אני רוצה שיצטרף לארגון כל מי שעוסק בתחום יחסי הציבור, אם זה משרדי יחסי ציבור, אם זה דוברים בממשלה, והצטרפו כבר בשלושה חודשים האחרונים, מאז שאני מכהן כיושב ראש האיגוד, הרבה מאוד גופים ציבוריים וממשלתיים, רשויות מקומיות. יש לנו מסעים ומתנים ומגעים עם כל מיני איגודים. נפגשתי כבר, לא רק סיפרתי, אלא כבר נפגשתי עם יושב ראש פורום דוברי הממשלה, וגם אני לפני סיכום עם מנכ"ל איגוד הדיגיטל הישראלי, כדי שיצטרפו כל האנשים שתומכים בתחום ועובדים בתחום הדיגיטל, שיצטרפו כמקשה אחת לתוך האיגוד. ולמה זה כדאי להם? אני כבר שואלת, למה זה כדאי? שיתוף פעילויות והשתלמויות וכנסים. האיגוד עושה מדי שנה ימי עיון, השתלמויות, סיורים מקצועיים באמצעי המדיה, כנס שנתי באילת, והמותג של האיגוד, האריה, שרואג תחרות הקמפיינים המוצלחים לשנת 2016, תארך ב-18 לתשיעי במוזיאון ארץ ישראל. ב-18 לתשיעי במוזיאון ארץ ישראל. בימים אלה נסגרה תהליך ההגשת העבודות, והשנה הוגשו למעלה מ-60 עבודות לתחרות, גידול משמעותי של למעלה מ-40%. אני רואה בזה הצטרפות של הרבה מאוד חברים לאיגוד, ואני רואה בזה רוח גבית חיובית, ואני לוקח מזה הרבה מוטיבציה לעתיד. אבל יש לי עכשיו עוד שאלה. בבקשה. קודם כל תספר לי קצת עליך, מה אתה עושה ומה אתה מתעסק. אני עוסק בייעוץ אסטרטגי בתקשורת ויחסי ציבור מזה 21 שנה. לפני כן הקמתי מספר מערכות שיווק בישראל, ואז הגעתי והקמתי את העסק שלי. ואני נותן שירותים לאיגודים ציבוריים, רשויות מקומיות, אישים פוליטיים, חברות בתחום המסחרי. וכו וכו. אז עכשיו השאלה, אנשים ששומעים יח"צ, שואלים בעצם למה? אני יכול לשווק היום באינטרנט לבד, אני יודע לעשות את עבודת השיווק והמיתוג לבד, למה אני בכלל צריך איש יח"צ? בעולם של המאה ה-21, הכל יחסי הציבור והכל תקשורת. אם זה תקשורת המונים, ואם זה תקשורת ברשתות חברתיות, ואת הדברים האלה צריכים לעבוד באמצעות אנשים מקצועיים שיודעים לכוון ולבנות אסטרטגיה, טקטיקה, את יחסי הציבור ואת התמיל הנכון לכל דבר ועניין, שיודעים לבנות את התוכן הנכון לכל מסר שרוצים להעביר. היום הדבר החשוב ביותר זה היכולת לדבר לציבור בעיניים ובגובה העיניים. אנשי מקצוע, אנשי יחסי ציבור נמצאים היום בתהליכי קבלת החלטות בארגונים ובחברות, והם מובילים יחד עם אנשי השיווק את התהליכים החל משלב
התכנון של הייצור וכיוצא בזה. אני אתן לך דוגמה פשוטה. אני, היו לי לקוחות של חברה שמייצרת רובוטים לכיסוח דשא המובילים בעולם. Okay. חברה שקוראים לה Friendly Robotics מפרדסיה. והם החליטו שהם מוכרים בעולם ברבע מיליון יורו בשנה. הם החליטו שהם רוצים למכור גם בישראל בצורה, שכרו את השירותים שלי לצורכי יחסי ציבור. לקחנו, עשינו, פעלנו, והגענו גם לתוצאה שמנכ״ל החברה התראיין למגזין גלובס, כתבה של 6 עמודים, ועוד בכל מיני אמצעים אחרים. אז זה דוגמה של פעילות יח"צ. דוגמה נוספת, אם את רוצה לקבל פעילות, אם זה פעילות ציבורית, הרי תאגידי המים הם ידועים לשמצה, וזה מה שהוציאו את שמם בציבור, לפחות באמצעי התקשורת המונים. אני לפני מספר שנים עבדתי עם תאגיד המים והביוב מניב ראשון, ואפילו קיבלתי שם את פרס קמפיין השנה ביחסי ציבור בקטגוריה של ממשל ושלטון מקומי. לקחתי תאגיד שכל המסרים שלו היו שליליים בתקשורת, והפכתי את הכל לחיובי בפרק זמן של משהו כמו חצי שנה. אתה לוקח את זה, בונה אסטרטגיה נכונה, ואתה רואה שמתכננים מערכות של השקיה, שכל מערב ראשון מושקט ממי גשם. אז אתה חושף את זה. לראיה הגיעו גם איגודים בינלאומיים לבקר בראשון. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. היום מדברים הרבה על המותג הוא אני. בעצם אני הוא המותג. איך אני מנהלת את זה? האם היח"צ מתאים את עצמו בין הלקוחות, בין האנשים? אנחנו משתנה ביחד עם הסוגי לקוחות ועם האנשים? כמו ששאלתי, אני אשאל אותך שאלה הפוכה. הרי עולם השיווק הוא מגוון, יש בו פרסום, יחסי ציבור, תוכן שיווקי, שזה גם כן מעטה אחר של פרסום. הרבה מאוד מדיה, ויש גם את הרשתות החברתיות. נכון. היכולת למתג את הלקוח במינימום השקעה, היא אך ורק באמצעות יחסי ציבור. יחסי ציבור יכולים להוביל למיתוג ואמינות של הלקוח. יחסי ציבור נתפסים כיותר אמינים. הם מושתתים על מציאות של המידע שמועבר ללקוח, המסר שמתורגם אליו. בפרסום אתה יכול לכתוב ולפרסם כל דבר, וגם בתוכן שיווקי אתה קונה את המדיה. ביחסי ציבור יש לך תלות באמצעי התקשורת, באורחים, בעיתונאים, ונכון שבאמצעות רשתות חברתיות היום, וזה נפוץ מאוד, אפשר לדלג מעל הראש של התקשורת המונים. זהו. אבל גם זה צריך להיעשות בחוכמה. היכולת של אייטם לעלות ולהצליח, זה אם הוא צובר הרבה מאוד עוצמה בתקשורת החברתית, והתקשורת המסורתית מתחילה להתעניין ומתחילה לדבר רק עליו. רק אז כי בעצם. כי אז הוא מתרומם לגבהים עצומים. זו המטרה המרכזית. עכשיו, כשאנשי יחסי ציבור מכוונים את זה, ולא כל אחד זורק פוסט לפה ופוסט לשם, הדברים ממוקדים וממצים את המטרות ואת היעדים שהוצבו לארגון. זאת אומרת, גם בעידן של היום, ואולי במיוחד בעידן של היום, יש מקום ליח"צ לטפח את המותג, וכמו שאתה אומר, להצטרף לארגון. יחסי ציבור זה כל הסיפור. אני קורא לכל מי שעוסק בתחום של יחסי ציבור, דוברות, ייעוץ תקשורת, הסברה, בואו הצטרפו לאיגוד. רק יחד נוכל למתג את התחום שלנו ולקבל הערכה בפני כולם. איתן, תודה רבה. נעמה לי השיחה איתך. ואני מקווה לראות אותך פה בפעם אחרת. תודה רבה ולהתראות בינתיים. להתראות.